חזיקו אותה פה. איך, איך? פה, איפה שחגורות למטה. זהו, אותה, אתה מחזיק אותה, לא אותי. אוקיי. היית צריכה לרוץ או משהו? ואז אתה אומר לשחרר. אנחנו לא הולכים ב... הבנתי. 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 זוזי, שירזי, זוזי. הבנת, אני תופס שלא תזוזי אחורה. הנה, כולה. יופי. מוכנה? שבי, שבי. או, יופי. בהצלחה, ממה. תודה. אתה יכול לתת לי כאילו... תנופה? כן, כן, כן. לקדימה. זהו, זהו, יצאנו. זהו, זה הכל. לא עכשיו.
ותחזיק איפה שכפתורים. רגע. לא משנה מאיפה. אוקיי. הנה אתה בצורה ישרה, עכשיו היא מצלמת ישרה. היא מצלמת אותה. איך שאת רואה את הנוף. אוקיי, וואו. כי סלפי עשינו מספיק, ואנחנו עוד דקה וחצי נוחתים. בנחיתה לשבת, לא לעמוד, לא לעשות כלום. אוקיי, להרים רגליים? מרים, פרישש? לא. אוקיי. לא צריך. אה, פרישש. נהנו את המחדים, סלפי. כל אבני זו. אוקיי, יאי מוצא את הפרישש. יאי, יאי מוצא את זה נורמלי, אני נדע פרישש. там Илюха и Коля, да? Да, там Илюха и Коля. Да, нормально, я Я не понял, что ты сказала. Камеру оставлять, что ли, или ты дашь другую? Я уже дала другую, девочки. А, окей. Коля! Сигарет, но не так, все круто. Реглайм, конечно. Окей. Оль, спасибо, братка. Стаси, шалом. הנה אבא מצלם, אנחנו גם מצלמים, הנה אחותך. טוב, אני יודע...